אני מהשכונה החדשה. ברור שאנחנו לא נותנים למשאיות לעבור דרך השכונה שלנו. אני משכונת המנה. ברור שיש לנו את הנוף הכי יפה ביישוב. אני גרה בשכונה החדשה. ברור שמביך לעבור פה בזמן מנחה וערבית. שכונת הרי זהב. אני הולך קילומטר בשביל לזרוק את הזבל. אני משכונת הקרוואני. ברור שאני רק יוצאת מהבית ואני במפגש חברתי. מהשכונה הוותיקה או שכונת אשרינו, שכל מה שצריך תקבל ממש באותו רגע. אפילו אם זה גרגיר של אורז בסמטי בדקה שלפני שבת. אנחנו משכונת עמידר, ברור שלנו יש את הנוף הכי שווה של שדמות. אני משכונת המונה. ברור שאמא שלי בקבוצת הוואטסאפ סעודה שלישית שכונתית. אנחנו משכונת הקרוואנים! זה ברור שאנחנו מודדים את ממוצע הגילאים ביישוב. אני בשכונת המנה, וברור שכאן זה אוטוסטרדה. אני מהשכונה הוותיקה או שכונת אשרינו, שכך זה נקרא לאחרונה. כשאני יוצאת לרחוב אני פוגשת כאן את האנשים הכי טובים באמצע הדרך. אני גרה בשכונת הרי זהב. ברור שאין שכנים לקחת מהם חלב. אנחנו משכונת עמידר, ברור שוותיקי המושב אומרים, אתם אלה שגרים באזור הפלוגה?